אומרים שהתורה מפלה לרעה את הנשים. בואו תשמעו. אומרת התורה לגבר, כי ייקח איש אישה חדשה, לא יצא לצבא, ולא יעבור עליו לכל דבר, נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. סליחה? שימח את אשתו? מה עם שמחה את בעלה? הבעל לא צריך? אז או שהוא בדיכאון כזה שאי אפשר להוציא אותו, או שהוא בשמחה כזאת שלא צריך שמח אותו. מה אתם אומרים? גברים בדרך כלל הם בדיכאון, או שהם שמחים שהתחתנו? אבל זה האישה אחת שאומרת לבעלה, בעלי, אתה יודע היום, אתה יודע מה יש היום? היום, לפני 20 שנה, לקחת אותי לאישה. מה אתה אומר? נעשה מסיבה, נשחט כבש? אומר אל אשתי, מה השם הכבש על טעות שעשה החמור? תגידי לה. אז מה עם הגבר? לא צריך לשמח אותו? הוא כזה שמח מטבעו? מה? הייתה איזו אישה אחת שאמרה לבעלה, בעלי, תדע לך, אחרי החתונה, אני אהיה לצדך בכל הבעיות שיהיו לך. אומר, אבל אין לי בעיות. אמרה לו, אחרי שנתחתן, אחרי שנתחתן. אז מה קורה? הבעל שמח, לא שמח. למה הציווי לגבר ינקי אלי ביתו שנה אחת ושימח? הוא צריך לשמח אותה. שאלה שנייה, שואלות אנשים, סליחה, למה שנה אחת? שימח את אשתו שנה אחת, מה עם שאר השנים? אז בואו נראה. התורה אומרת לגבר לשמח את אשתו שנה אחת. אנחנו יודעים שכתוב בתורה בספר בראשית, ואלישך תשוקתך. מה זה אלישך תשוקתך? זה אומר שבמובן מסוים, עיניה של האישה נשואות אל מי? נשואות לבעלה. היא שואבת ממנו כוחות שהיא לא יכולה לשאוב משום מקום אחר. לעומת זאת הגבר, אחד הצרכים החזקים ביותר של הגבר, זה לראות את אשתו מאושרת. יוצא שהציווי של הגבר כלפי האישה הוא כדי להוביל אותה לשמחה. למה דווקא הוא? כי עיניה אליו נשואות, הוא מסוגל הכי הרבה להשפיע כדי לשמח אותה. ממלך שהיא שמחה, מי שמח? הוא שמח. למה? כי הוא רואה אותה מאושרת. כשהוא רואה אותה מאושרת, הוא מאושר. לכן הציווי הוא אליו ולא אליה. מה לגבי שאר השנים? למה דווקא שנה אחת? ממילא בהתחלה הגבר נכנס למערכת שהוא לא מכיר. מה עכשיו? צריך לדווח על כל דבר, צריך להגיד כל דבר. רוצה קצת חופש, רוצה שקט. צריך לצוות אותו, כי זה מערכת שהוא לא מכיר אותה. יש לך ציווי, אדוני, תעשה. למה? כי ככה התורה אמרה. אבל אחרי זה שהוא איזשהו משמח את אשתו, מי מרוויח לו פחות, הוא מרוויח בעצמו, הוא הופך להיות מאושר, שהוא רואה כמה הוא יכול להעניק לאשתו, כמה הוא מקבל חזרה ממנה. כשהוא רואה את זה, כבר לא צריך לצוות אותו, הוא כבר עושה את זה מאליו. וזה, ככה טיב היחסים בין גבר לאישה, שיודעים אחד לתת למען השני, לשמח אחד את השני, כדי להגיע למקום שהיו לבשר אחד, להגיע לשמחה אמיתית, לשמוח אחד בשני, על ידי הענקה הדדית, על ידי שכל אחד רואה את השני, נותן לשני, מעניק כל אחד מה שהוא צריך, ועל ידי זה ממשיכים הלאה שנה ועוד שנה ועוד שנה, מחזקים את היסודות ומגיעים לאהבה, מגיעים לבעיו לבשר אחד.